גם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של רחמנות. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שיש בעולם שלנו המון סוגים של רחמנות. ושאני אומר רחמנות, זה לאו דווקא רחמנות של האדם על אנשים אחרים, אלא גם רחמנות של האדם על עצמו. כי האדם מרחם לא רק על אחרים, אלא גם על עצמו. ובעצם אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שיש שני סוגים עיקריים, או יש, אפשר לחלק את הרחמנויות להרבה מאוד סוגים, אבל יש שני סוגים שאפשר לפיהם לחלק את הרחמנות. רחמנות חיצונית ורחמנות פנימית. ואם אנחנו נראה, אנחנו נראה שכל או רוב הרחמנויות בעולם הן רחמנויות חיצוניות. מה זאת אומרת רחמנות חיצונית? נגיד לדוגמה שבן אדם רעב ומרחמים עליו על זה שהוא רעב, על מה בעצם מרחמים עליו? על משהו פנימי או על משהו חיצוני? מרחמים עליו על משהו חיצוני, מרחמים עליו על כך שהוא רעב. רעב זה נקרא דבר חיצוני. אחר כך נסביר מה זה נקרא דבר, מה זה נקרא דבר פנימי. בן אדם לדוגמה נגיד מנסה להצליח באיזה משהו ולא מצליח ומרחמים עליו, או בן אדם, כמובן שאני תמיד אומר גם האדם שמרחם על עצמו, כי כל הרצון של האדם זה גם כן נקרא סוג של רחמנות. כשהאדם אומר שבן אדם מבואס מכך שהוא מנסה להשיג משהו ולא מצליח, הוא בעצם חווה סוג של רחמנות כלפי עצמו. כאשר האדם רוצה איזה משהו, הוא בעצם מרחם על עצמו, הוא בעצם רוצה להרגיש יותר טוב. והרחמנות בדרך כלל היא רחמנות חיצונית. האדם רוצה שיהיה חיצוני ככה ולא חיצוני אחרת. ומצד האמת יש דבר שזה נקרא רחמנות פנימית. והרחמנות האמיתית היא הרחמנות הפנימית. וכמובן שמצד האמת הפנימית ביותר הכל טוב, ובכלל אין מה לרחם, על מי לרחם. אבל בתוך הנפרדות, בתוך המקום שבו כן יש טוב ורע, במקום הזה הרחמנות האמיתית זה על הפנימיות של האדם. מה זה נקרא רחמנות אמיתית? על הפנימיות של האדם. כאשר לדוגמה בן אדם רעב ומרחמים עליו על כך שהוא רעב, זה בסדר גמור, אבל עיקר הרחמנות היא לא צריכה להיות על זה שהוא רעב, היא צריכה להיות על זה שרע לו מזה שהוא רעב. הרחמנות, נגיד שבן אדם חולה והוא סובל ומרחמים עליו על כך שהוא סובל, הרחמנות החיצונית היא רחמנות על כך שהוא חולה. הרחמנות הפנימית היא רחמנות על כך שהוא לא שמח כאשר הוא חולה, כאילו הוא בריא. זאת רחמנות אמיתית פנימית. כי האדם מצד האמת נמצא בעולם שכולו טוב. האדם נמצא בתוך גן עדן ממש. אלא מה? שהאדם בגלל שהמוח שלו נדפק, או בגלל שהוא לא מספיק חכם, הוא לא קולט שהכל טוב באותו מידה. ולכן בעצם עיקר הרחמנות שצריך לרחם על האדם זה על הפנימיות שלו. והרחמנות, אחת הרחמנות הכי גדולות זה על המרוץ המטורף של האדם. כי האדם עובד חיים שלמים, חיים שלמים הבן אדם עובד בלי לדעת למה הוא עובד, בלי לדעת למה הוא חי. וכל מי שיספר שהוא יודע למה הוא חי, הוא לא באמת יודע למה הוא חי. ולמה הוא לא יודע מה הוא חי? כי הסברנו את זה פה פעם, כל התשובה לשאלה למה האדם חי היא נגזרת, היא תלויה בתשובה לשאלה למה קיימת מציאות. ואף אחד לא יודע למה קיימת מציאות, וממילא אף אחד גם כן לא יודע למה הוא חי. ולמה אף אחד לא יודע למה קיימת מציאות? כי כל תשובה שלא ניתן תמיד נוכל לשאול, אבל מה הסיבה שבגללה הסיבה עצמה קיימת? זאת אומרת, כל סיבה שלא ניתן תמיד נוכל לשאול, רגע, אבל מה הסיבה שזה דווקא ככה ולא אחרת? מה שבעצם אומר שלאף אחד אין מושג למה בכלל המציאות קיימת, וממילא גם לאף אחד אין מושג למה הוא עצמו חי. והאדם חי חיים שלמים, עובד, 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 כל חייו עובד, צריך לאכול 3 ארוחות ביום, עובד, רץ אחרי הפרנסה, רץ אחרי השיגונות, רץ אחרי העניינים, ובסוף עוד מת. והרחמנות היא אמיתית על הבן אדם, שהאדם כמעט ולא נהנה בחיים שלו. מי שיסתכל יראה שבני אדם כמעט ולא נהנים בחיים שלהם. וגם, והמצב כל כך גרוע, שגם כאשר האדם כבר כן נהנה בחיים שלו, גם אז הוא לא באמת נהנה. כי גם אם בן אדם, אמרתי את זה כמה פעמים, גם אם בן אדם נגיד זוכה בלוטו, תוך כדי שהוא זוכה בלוטו, הוא מרגיש דיכאון מכך שהוא לא זכה ביותר כסף. הוא מרגיש דיכאון מכך שאין לו מושג מה לעשות עם הכסף. זאת אומרת, לא משנה מה שיקרה, תמיד האדם מרגיש רע. אף פעם האדם לא חווה שביעות רצון בשלמות. והאם הדבר הזה גורם לכך שאדם יפסיק לנסות להצליח? לא, האדם עדיין כמו משוגע ממשיך לרוץ אחרי הזנב של עצמו ולנסות להצליח. והרחמנות האמיתית זה על זה שאין לאדם שכל. צריך לרחם על בני אדם שאין להם שכל. וכשאני אומר על בני אדם שאין להם שכל, אני לא מתכוון למשוגעים בבתי המשוגעים, אני מתכוון למשוגעים בכדור הארץ. כי כל בני האדם בעולם, בית המשוגעים הגדול ביותר בעולם זה כדור הארץ. לקחו את כל המשוגעים מכל הכוכבים, זרקו אותם לכדור הארץ, אמרו יאללה בואו נאשפז אתכם בכדור הארץ. מה יהיה לכם
הריפוי, ריפוי בעיסוק. כל יום תעבדו, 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 תעבדו. אולי, אולי משהו יעזור לכם מרוב העבודה הקשה. אולי תקבלו שכל בסוף. הרעיון הוא שהרחמנות האמיתית זה על בני האדם בעולם בכלל, שאין להם מושג למה הם חיים. והבן אדם כל הזמן נמצא בדואליות של הטוב והרע. פעם אחת טוב לו, פעם אחת רע לו. פעם אחת הוא רוצה את זה, פעם אחת הוא לא רוצה את זה. ואם יש לו משהו, אז הוא רוצה יותר טוב. ואם הוא רוצה את מה שיש לו, אז הוא לא רוצה שיהיה פחות טוב. בן אדם אף פעם לא מגיע לסביבות רצון אמיתית במציאות. והרחמנות שצריכה להיות לאדם על המציאות ועל עצמו, היא צריכה להיות רחמנות פנימית. בן אדם צריך לרחם על עצמו, בן אדם צריך להגיד רחמנות. אני חי חיים שלמים ואף פעם אין לי סביבות רצון. אני אף פעם לא חווה סביעות רצון מהמציאות. אני תמיד רוצה ורוצה ורוצה ורוצה, ובן אדם צריך להיות רחמן. כי העולם, כי אם היינו רואים מישהו חסר ישע שבא בן אדם אחר מאוד חזק ומתעלל בו, היינו מאוד מרחמים על הבן אדם הזה חסר ישע, והוא כל כך אכזר וכל כך מתעלל בו שהוא גם לא נתן לו חופשות, והוא מתעלל בו 24 שעות, והוא מתעלל בו ורודה בו, ולא רק זה, הוא גם לא נותן לו מזכורת בסוף, והוא מתעלל בו. היינו מאוד מרחמים על בן אדם כזה. ומצד האמת כל אחד ואחד נמצא במצב הזה, כי הרצון של האדם, הרצון העצמי של האדם, הטמטום של האדם, מתעלל בבן אדם. לא משנה מה יש לבן אדם, האדם תמיד ירצה משהו אחר. והדבר הזה זה התעללות מתמדת בקטין חסר ישע. האדם הוא קטין, למה הוא קטין? כי השכל שלו קטן, והוא חסר ישע כי אין לו מושג מה לעשות, והרצון שלו מתעלל בו. כל מה שיש לבן אדם, הוא תמיד רוצה משהו אחר, וזה ממש התעללות קטסטרופלית. והאדם צריך לרחם על עצמו בראש ובראשונה. בן אדם צריך לרחם על עצמו, להגיד לעצמו רחמנות, אני קיים ואני כל הזמן רוצה דברים ואני אף פעם אין לי סביעות רצון. בן אדם צריך לרחם על עצמו על כך שאין לו סביעות רצון מהחיים. ועל ידי שבן אדם מרחם על עצמו, מה עושה בן אדם שמרחם על עצמו? הולך לחפש תרופות. אוקיי, איפה מוצאים את התרופה? והתרופה בעיה של האדם היא המילה אמת. זאת אומרת, כי אם האדם ינסה להבין אחת ולתמיד מה קורה, מה קורה איתי, מה קורה כאן, למה אני חי, מה הסיבה שאני כל כך כמו משוגע מנסה כל הזמן להצליח למרות שאין לזה סוף. מנסה להצליח אבל אין לזה סוף, אז למה לרוץ למקום שבכל מקרה אתה יודע שגם כאשר תגיע אליו אתה תרגיש רע בדיוק באותו מידה? כי גם האנשים העשירים וגם האנשים המוצלחים וגם האנשים החכמים, גם הם בסופו של דבר הם מגיעים לאיזה נקודה שבה מתחילים להרגיש רע ורקנות ותסכול ושיעמום ודכדוך. אז למה לרוץ למקום שבכל מקרה כל מי שמגיע אליו אומר שהוא לא טוב? הרי כל אלה שהשיגו, כולם בסופו של דבר אומרים שבתוך תוכם חסר להם משהו ומרגישים ריקנות ומרגישים תסכול. אז למה כל כך לנסות להתאמץ להשיג את זה? ואדם כמו מטורף כל הזמן מנסה להשיג דברים שהוא בכלל לא צריך להשיג אותם. ומה שאני בעצם בא לומר, שהרחמנות כאשר רואים בן אדם שסובל מבחינה גשמית חיצונית, מה שבאמת צריך לרחם עליו זה לא על כך שהוא סובל, זה לא על כך שהוא סובל ברמה החיצונית, על כך שהוא סובל ברמה הפנימית, על כך שהוא לא מסוגל להפיק הנאה מכך שרע לו. הרחמנות האמיתית זה על בן אדם שלא מסוגל ליהנות מכך שרע לו בחיים. לא הרחמנות על זה שרע לו בחיצוני, הרחמנות על כך שרע לו בפנימי. למה אתה לא מסוגל ליהנות מכך שרע לך? אתה לא מבין שהרע והטוב זה דבר אחד? זאת עיקר הרחמנות של החיים על האדם. למה אתה לא נהנה מהחיים? החיים טובים, אתה יכול ליהנות בהנאה אמיתית ושלמה מכך, גם מכך שרע לך, בהנאה מושלמת בדיוק כמו ההנאה הכי גדולה בעולם. איך? על ידי שתיקה, על ידי החלה של המציאות, על ידי התבוננות במציאות, על ידי הבנת המציאות. הרחמנות האמיתית של האדם צריכה להיות על עצמו. למה אני לא נהנה בחיים? אדם צריך לשאול את עצמו, למה רגעי האושר מועטים? זאת צריכה להיות הרחמנות של האדם. ועל ידי שהאדם מרחם על עצמו באמת מהדברים הפנימיים, לא על זה שיש לו ואין לו, על זה שהוא כמו מטומטם חושב שזה משנה אם יש לו או אין לו, זה הרחמנות. למה האושר שלך תלוי בדברים חיצוניים? הרחמנות זה על כך שהאושר תלוי בדברים חיצוניים. על ידי שאדם מרחם על עצמו באמת ברחמנות פנימית אמיתית, על כך שלא, שהוא לא טוב לו מבפנים, על ידי זה בסופו של דבר הרצונות של האדם להיות מאושר באמת מתגברים, ואז בסופו של דבר האדם זוכה להיות מאושר באמת. ושיהיה לכולם יום של רחמנות אמיתית פנימית שתוביל בסופו של דבר את האדם להיות מאושר באמת. ושיהיה לכולם המשך של יום רחמנות אמיתית. תודה.